שלום לכולם. לא שבתות רבות במהלך השנה אנחנו זוכים לכינוי לשבת. אחת מהן נמצאת בשבת שלנו, שבת תשובה, שנקראת כך בשל העובדה שנמצאת בעיצומם של עשרת ימי תשובה, וגם בשל העובדה שהפטרת השבוע עוסקת בשוב הישראל עד השם אלוקיך. בפרשת השבוע שלנו, פרשת וילך, אנחנו מוצאים את הצד השני אולי, המטבע בעלת שני הצדדים, שבת תשובה מצד אחד, שבת פרשת וילך מן הצד השני. כיוון שעניינה של התשובה, כידוע, מפנה את המבט אל עבר העבר שלנו. אנחנו בודקים את עצמנו, עושים חשבון נפש, מה עשינו, מה היה טוב, מה היה פחות טוב, אבל מבט כולו מופנה בעיקרו של דבר אל עבר העבר. ופה יש סכנה גדולה להתמקד בעבר. ולכן באה פרשת השבוע, פרשת וילך, ומצווה אותנו ללכת עם המבט קדימה. ככה הפרשה שלנו מתמזגת עם ההפטרה, שבת וילך עם שבת תשובה. ככה אנחנו נמצאים בתוך כדי עשרת ימי תשובה, שעדיין המבט מופנה אל עבר השנה שעברה, אבל עם הפנים קדימה ללכת לקראת השנה הבאה עלינו לטובה. שבת שלום לכולם.